לייפהקס, לפרוץ את הגבולות. 20 מאכלים שיעריכו משמעותית את חייכם. אנחנו אולי כבר שכחנו, אבל פעם לא היו רצים לקחת כדור כל כך מהר על כאב כל כך קטן. סבתא בטח תספר לכם. זה לא היה ממש מזמן, אפילו קרוב יותר משחשבתם. פעם סבתא הייתה מציעה תה טוב או אורז כדי להפחית את כאבי הבטן. אנחנו כמעט ושכחנו כי התרופה הטובה ביותר נמצאת ממש מתחת לאפנו, במזון שאנחנו מכניסים לפה. עלינו לזכור כי תזונה נכונה היא המפתח לחיים בריאים ולאו דווקא תחליפים תרופתיים. כעת נדבר על 20 מאכלים נגישים בעלי מאפיינים תזונתיים חשובים אשר יעריכו משמעותית את חייכם ויתנו מענה לכל מחלה. שמן זית. שמן הזית בעל סגולות רבות. מציף ומנקה את כל המערכות שלנו, מאזן את רמות הקולסטרול בגוף. בנוסף, שמן הזית משמש גם להקלה בדלקות אוזניים אצל תינוקות, מגן על הלב ואף מונע מחלות לב עתידיות. לימון. לימון מוסיף המון. הוא לא רק טעם נהדר לאוכל, אלא גם משפר את תהליכי גופנו. לימון עוזר לשמור על רמת חומציות מאוזנת בגוף, מספק לנו ויטמין C שמחזק את המערכת החיסונית שלנו, מונע אנמיה, מייצב לחץ דם ומשמש להורדת נפיחות והדמומיות בעיניים. אגוזים. אגוזים משמשים כתחליף חשוב בתזונה של טבעונים, בעלי ערכי חלבון גבוהים והשפעה מטבולית אדירה. הם מעניקים אנרגיה ומסייעים בתפקוד תקין של מערכת העצבים, השרירים והעצמות. דבש. דבש הוא מאכל מופלא, בעל תכונות רבות. דבש נלחם באלרגיות, מחליק ומעלים שיעול, מרפא פצעים פתוחים בעת מריחה על פני שטח הפצע, מטפל בכוויות ומעלים צלקות. הוא גם מסייע בעיכול תקין ומגן מפני אולקוס. חליטת תה טבעית. חליטות תה טבעיות הם התחליף המושלם למשקאות מתוקים. חליטות חמות משפרות את תפקוד המערכת החיסונית, מונעות התפשטות מחלות סרטן, עוזרות בהרזיה ובעלות השפעה חיובית על צפיפות העצם בגיל המעבר. שום. השום ידוע כחומר הקטלני ביותר להריגת חיידקים ובקטריות. האנטיביוטיקה של הטבע. שום שומר על נוזליות הדם וחיזוק הלב. שום גם מרפא דלקת חניכיים, מונע מחלות עיכול, תולעים, דחורים, מפחית את כאבי הראש, מעלים אבנים בכליות ודלקות בדרכי שתן, וכן מונע הזעת יתר. תפוח עץ. התפוח הוא בעל יכולת מופלאה לגרום לתחושת שובע. כל זה מצוי בסיבב ובתחולת הנוזלים הגבוהה שבו. לא רבים יודעים אך תפוח מונע עצירות ואף מפסיק שלשול. מרפד את המרפקים, מחזק את נימי הדם ובנוסף מעט את תהליך ההזדקנות. אבוקדו. אבוקדו מלא בשמנים טבעיים, שומן רווי, המסייעים להחלקת האור והשיער, כמו שמן הזית. האבוקדו מקטין את הקולסטרול הרע, נלחם בסוכרת, והכי חשוב, מסייע ומונע אירועים מוחיים. ברוקולי. הברוקולי בעל תכונות רבות כמסייע במתן תחושת שובע. זאת בשל הסיבים הרבים התזונתיים הקושרים את הסוכר ומעטים את ספיגתו. ובכך הם מונעים את מחלת הסוכרת ומשפרים את תפקוד מערכת העיכול. בננה. בננה היא פצצת האנרגיה של הטבע. היא מלאה בברזל, מלאה בסטרוטונין, חומרים אשר מעלים את מצב הרוח וגורמים לעלייה משמעותית בתפקוד הפיזי. היא גם כן מסייעת בשמירה על בריאות מערכת העיכול, וכן מעודדת שחרור נכון ומבסטת של סוכר לדם. היא גם מגנה על הלב, משקיטה שיעול ופועלת נגד עצירות ומפסיקה שלשול. זרעי צייה. זרעי צייה משמשים כתחליף נהדר לחולי צליאק, היפוגליקמה ומחלות קרוהן. הם שומרים על פעילות הלב, רמת גלוקוז מאוזנת בדם, ואף מסייעים לשמירה על הריכוז ועוזרים בבניית מסת שריר. בצל. הבצל יעיל כנגד הצטננויות, זיהומים בדרכי הנשימה כגון ברונכיטיס. אכילת בצל מומלצת לריפוי של מצבי לחה מוגברת, צרידות, שיעולים ואסתמה. הבצל גם ידוע ביכולתו להתמודד עם תולעי מעיים וחיידקים כגון סלמונלה. ריחו החריף מרחיק יתושים ומפחית כאבי גרון בעת שתיית חליטה, מונע קרישי דם, מונע מחלות לב ועוד רבים. יין אדום. כוס אחת של יין אדום ביום מבטלת את נזקי העישון שנצברו לאורך השנים. שתיית כוס יין אדום אחת ביום אף תורמת להרזיה,
מעלימה חומציות יתר בקיבה, מונעת סרטן, מגינה על החניכיים ומשפרת את התפקוד הקוגניטיבי של המוח. סלק. סלק משפר את סיבולת הלב והריאה. סלק מייצב את לחץ הדם בגוף, נלחם בסרטן ומגן על הלב. עדשים ונבטות. קטניות מסוג עדשים עשירות מאוד בחלבון. הן מלאות בסיבים תזונתיים, מגנזיום, סידן, ברזל, ויטמינים A ו-B1 ועוד. עדשים מחזקים את הלב, הקיבה, הכבד, והחשוב מכולם, בונים את הגוף. חמוציות. אכילת חופן חמוציות על בסיס יומי מאזנת את רמת החומציות בקיבה, מונעת דלקות בדרכי השתן ואף עוזרת בטיפולן. סויה. פולי הסויה הם תחליף נפלא לחלב. הם מונעים מחלות הרשת, עורקים ומחלות לב, מפחיתים רמות גבוהות של קולסטרול בגוף, מנקים את מערכת כלי הדם, מסייעים באיזון קולסטרול, מסייעים להסדרת המחזור החודשי, להקלה בתופעות גיל המעבר, למניעת סרטן השד, המעי הגס ופרוסטטה. ג'וג'י ברי. ג'וג'י בריס מכילים רמות גבוהות של ויטמין C ואנטי אוקסידנטים. הם מכילים את כל חומצות האמינו החיוניות לגופנו, סידן, ברזל, סלניום, אבץ ואשלגן. הם מחזקים את המערכת החיסונית, הפרקים, מאזנים את התיאבון, שומרים על הכבד ולוחמים נגד רדיקלים חופשיים בגוף, ובכך מורידים את הסיכון שלנו לחלות במחלות לב, מחלות בכלי הדם ומחלות סרטן. סומסום. גרעיני סומסום עשירים בסיבים תזונתיים השומרים על בריאות המעי. הם גם מסייעים לעיכול ומונעים עצירות. מוכן, הם יוצרים תחושת צובע ואף מסייעים באיזון רמת הסוכר והקולסטרול בדם. תזונה עשירה בסיבים מגנה מפני מחלות כמו יתר לחץ דם, מחלות לב וסוגי סרטן מסוימים. גרעיני סומסום הם מקור עשיר למגנזיום, אבץ, ברזל וסידן, החיוניים מאוד לבניית עצמות השלד, פעילות השרירים, מערכות העצבים והפקת אנרגיה מהמזון. זנג'ביל. ג'ינג'ר. הג'ינג'ר ידוע ברפואה העממית כמקל בבחילות, מפסיק גזים, מעלים הקאות ובחילות בוקר בהיריון, כאבי בטן ואף משפר את התחושה הפיסית לאחר כימותרפיה. הג'ינג'ר מפחית כאבי דלקות פרקים, מרפא שפעת ומחמם את הגוף. כמו כן, הוא מונע הידבקות בנגיפים. למאמר המלא בקרו באתר. נהניתם מהתוכן? שתפו לחברים והיכנסו לאתר לעוד תכנים. www.lifehacks.co.il